ברוך השם, גשמי ברכה, איזה גשמי ברכה. תודה להשם, גשמי ברכה. אפילו הרקפות כבר יצאו להם. נגיד משהו קשר לפרשה. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן. איי איי איי. כבר אז, לפני כמה אלפי שנים, התחילה שנאת אחים. זורקים את יוסף לבור. אבל יוסף הצדיק, כמו יוסף הצדיק, לא שומר פינה לאחים שלו. ובעוד כמה פרשות הוא יגיד, אתם חשבתם עליי לרעה, אלוהים חשבה לטובה. יוסף הצדיק הלך לראות את צאן אחיו בצאן. לראות את אחיו בצאן. יוסף בן 17 שנה, 17 זה טוב. הוא ראה את הטוב, היה בני בילה ובני זלפה. הכי נמוכי, בני השפחות, הוא עדיין חיבב אותם והתחבר עליהם. ולמרות זאת, שנאו אותו. אבל יוסף הצדיק ששמר על העיניים ועל הברית, שמר על האחדות. ואחרי 22 שנה הוא לא כועס עליהם, אומר להם, אחי אתם, מה שלום אבא שלי? אני סולח לכם. ואז הם אומרים לו בסוף ספר בראשית, בסוף היחי, שיעקב כבר מת, אולי עכשיו תרצה לפגוע בנו, והוא אומר, אני לא ייגע בכם, אתם חשבתם עליי לרעה, אלוהים חשבה לטובה. בזכות אהבת ישראל ירד לנו גם גשם, שנאהב אחד את השני, ונכיל אחד את השני, מותר להתווכח, מותר הכל, אבל אנחנו עם אחד. ראינו מה קרה שהייתה שנאת אחים עם יוסף ואחיו. ראינו מה קרה, המדרש מספר שבזכות הדבר הזה, היו 10 הרוגי מלכות כנגד 10 אנשים, השבטים שמכרו את יוסף. אנחנו באים לתקן את זה, הנה הלל, אנחנו באים לתקן את זה. האחוות אחים, תן חיבוק הלל. אנחנו אוהבים כל יהודי הלל. כן. לא שומעים. כן! רק אהבת ישראל תנצח.